לא מזמן הייתי בהכנסת ספר תורה שקיבלנו במעמד הר סיני, במתן תורה, את התורה. זה היה לפני כמה שבועות, החזיק זמר חילוני מיקרופון ופשוט צלצל, ברוך השם, ממש סלסולים סלסולים. ואין לי בעיה, אני שמח שעם ישראל מתפרנס ולא רעב, כי אנחנו בעמותה תמיד דואגים לרעבים, והלוואי שלא יהיה למי לדאוג. ואני רוצה לומר לכם, הזדעזעתי. הזדעזעתי, גילור. זמר חילוני, אני לא אומר עליו, אבל אני אומר שרוב הזמרים, אם תשאל או אתה מכיר זמרים, לא אומר כולם, אסור להכליל, אבל רובם, בכספים שהם מרוויחים, הם עושים סמים, אלכוהול, זנות, והרבה הרבה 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 עבירות. רוב הזמרים, לא כולם, מכורים לזנות, לסמים ואלכוהול. ושאתה בעצם נותן פרנסה לאותו זמר, אז אולי הם מזמר לך ושר לך, ואתה שמח בזה, השתבח שמו לעד. אבל דע לך, בזה שפרנסת אותו והרעפת עליו ממון, באותו ממון הוא לא יעשה טוב המון. מצד שני, קהל קדוש, אתם אוהבי תורה פה. אני רוצה שאחרי השיעור הזה, מידת החסד לא תהיה בכם רק כמידת חסד. אלא אני רוצה לצרף למידת החסד שהיום נלמד ביחד את המילה אמת. כי יש מושג ביהדות, חסד. אבל יש גם מושג חסד של אמת. וחסד של אמת לא ראיתי בהכנסת ספר תורה שהייתי לפני כמה שבועות. כי שם ראיתי זמר חילוני שר, ואותו אחד שעשה הכנסת ספר תורה החזיק בכיס, ככה התגלה לי בדיעבד, 50,000 דולר בירוקים, דולרים. והוא מהסטלה שלו, של אותו אחד שעשה הכנסת ספר תורה, הוא לא הדביק לו על המצח 100 דולרים. הוא ספר 2,000, 3,000. ואמר לו, שים בכיס, תן לי איזה סלסול. תגיד איזה משהו ככה, תגיד, תזכיר אותו, תגיד פלוני. קדוש ברוך הוא יעיד עליי. קדוש ברוך הוא ידיד למי שהיה איתי. 10,000 דולרים בשעה לזמר שלא רק שסגרו איתו מחיר ודאי שהוא שער, אלא נתנו לו וזרקו עליו והרעיפו עליו, שעם אותו כסף, אני בטוח שרוב הכסף ילך לדברים של... כולכם מבינים לאן. רבותיי, שבא זמר לשמח אותך, אז הוא עושה לך חגיגה. אבל זה לא חגיגה ששומרת עליך. בטח לא למזמין הזמר. לא עשית פה מצווה גדולה. בטח לא אם בכסף הזה הוא לא מקיים את יראת השמיים ואת שמירת התורה. אלא עושה בחגיגות עם בנות שיכולות מחר הבנות שלך. ועם דוסה באף כל 3 שניות שיכול מחר להיות גם חס ושלום עם הבן שלך. קהל קדוש, אתם יודעים מה כואב לי? שלזרוק כסף על סמים יש לאנשים. לזרוק כסף על חפלות יש לאנשים. לזרוק כסף על מה לא שהוא חגיגה אבל בלי שמירה יש לאנשים. אבל שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה חגיגה שהיא שמירה, שאין חגיגה אלא חגו של הקדוש ברוך הוא, שהיא לימוד התורה, וכל המקרב בני תורה לעבודתו יתברך, כל המקרב בני ישראל לעבודתו יתברך,
הרי הוא בגדר אהוב השם ביותר, שמקיים חסד של אמת, שנאמר שמצווה הזו מקיימים רק עם אנשים מתים, שאינם יכולים לומר תודה, ועל זה שאינם יכולים להודות על החסד שעשית עמהם, נקרא זה חסד של אמת, שאין לו תודה מזה שעשית את אותה חסד. אומר, ומהו יהודי בגדר חי ועובר עבירות? האם אינו זה נחשב כמת? יהודי שיושב כאן ורחוק מהשם, הוא לא כמו מת? יהודי שהולך מפה אחרי השיעור ונוגע באישה, באיסור, הוא לא כמת? יהודי שנמצא כאן וחס ושלום, חס ושלום אשתו בהיריון או חברה שלו, והוא נלחם לעשות הפלה, הוא לא הולך להמית והוא מת? יהודי שנמצא כאן והולך עם גוי אחרי השיעור, הוא לא יהודי שנחשב כמת? ויהודי שחס ושלום ממית אחרים, הוא לא נחשב כמת? ולא רק כמת, גרוע מהמת הוא הממית. אם יושב כאן אדם שחס ושלום מתכנן רע למישהו, לאמיתו, גרוע ממת, הממית גרוע מהמת. אם חס ושלום אחרי השיעור אתה הולך ורוצה למחור למישהו סמים, אתה הולך להמית יהודים, אתה הולך להשאיר אותו גמור, אבא שלו יהיה באבל כל חייו. ואם זה חס ושלום לאבא שלו, הבן שלו יהיה יתום מאבא כל ימי חייו, אז גרוע ממת זה ממית. ועל כן הדרך, בכל עבירה ועבירה שעושה יהודי, ממית עצמו מול הקדוש ברוך הוא ומוריד שמירתו. כי הרי עבירתו, חגיגתו, הוא הרי עושה עבירה והוא חוגג. הוא עושה עבירות וכיף לו. הוא עושה פשעים וטוב לו. הוא קונה מה שאסור ומוציא עיניים לאחרים ושמח לו. הוא בכך מתו, הוא ממיתו. ואם יש פה יהודי שיכול לדבר לליבו ולנפשו, הרי הוא בגדר מחיי מתים. ומי שיכול לקרבו, הרי הוא בגדר מלאך צבקות שלא עומד לידו. ואין מעלה גדולה מאותו יהודי שהחיה את אותו מת. על אחת כמה וכמה אם היה הוא פושע ישראל שהיה ממית אנשים. הרי בזכות שקירב אותו להשם יתברך, מנע מאלפים ורבבות לא למות בגלל אותו ממית. ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא, אהיה משקיע כספך במחיי המתים, שהם אלה שמקרבים לקדוש ברוך הוא ומזכים ישראל להיות טהורים קדושים. אם יש מטרה אחרי השיעור הזה, כדי שכולנו נקיים את חג השבועות כמו שהשם רוצה, אם יש מטרה בשיעור הזה שאליה הגעתי למען אהוב ליבי גילאור יוסיפוב, שחודש בחודשו מזמין שיעור לקריות, ויום ביומו כל מה שיש לו תמיד למען אחרים, וסליחה שבפניו אני מחמיא לו, יש פה עוד כמה כלב וגם בבית, אבל תמיד במקום שנמצא לאותו מקום אני מתכוון, לא חס שלום כדי להחסיר ממישהו אחר, אלא כדי באמת לתת את הכוח לאדם הזה להמשיך לעשות חיל.